אנחנו מתחילים פה הפגנה נגד הרעיון ההזוי להכניס לנו רעל לתוך מי השתייה. חומרי פסולת של תעשיות הדשנים מוזרמים לנו לתוך מי השתייה. הגיע הזמן להפסיק את זה. אנחנו באים היום עם גב של מחקר מאוד מאוד ענף בתחום הזה, שנותן לנו את הכוח להגיד, הפלרה הזאת הרעלה. רוב בני אדם בכלל לא יודעים מה זה, זה חלק מהעניין המדהים. כולנו שותים את זה, את המים, מתקלחים, מבשלים, משקים עם זה, אז גם המזון שלנו מקבל את החומרים האלה, אבל אין לנו מושג מה זה הדבר הזה. זה בעצם הכנסה, על פי חוק של מדינת ישראל, לתוך המים, חומר שנקרא חומצה פלואורוסיליצית. החומצה הזאת היא פסולת, היא תוצר לוואי, ארסן, קדיום, יש שם מתכות כבדות, כספית, עופרת, יש שם חומרים רדיואקטיביים, פשוט שופכים לתוך המים. לפני כ-4 חודשים הגשנו בגץ. הבגץ הזה כרגע מחכה לתשובת משרד הבריאות. מספר ועדות בכנסת המליצו להפסיק את ההפלרה, ומשרד הבריאות בצורה מאוד לא ברורה ממשיכים עם ההפלרה. תנו לנו לשתות מים נקיים. נראה לי פשוט לא הגיוני שבן אדם שרוצה לשתות מים נקיים, שלא פוגעים במוח, שלא פוגעים בגוף, צריך לשלם אלפי שקלים על מסננים שמבזבזים פי 3 מים מאשר מה שבפועל יש צריכת מים מהברז. כי יש המון מחקרים שמראים שגם אנשים ששותים מים מפלואור כל החיים, אין להם מניעה מהששת. כולם צריכים לדעת? כולם צריכים לדעת מזה, נכון? שזה אני לא יודעת. הכוונה הייתה לי לעזור לאנשים ובעיקר לילדים בששת. כלומר, להקטין את נזקי מחלת הששת בילדים, אגב. זה לא עובד על מבוגרים. אבל יש היום כמויות עצומות של מחקרים שמוכיחים שהדבר הזה גורם לעלייה נוראית באחוז של סרטן, באחוז של חוסר איזון בבלוטת התריס. אנחנו רוצים להפסיק לשלם לתעשיות הכימיות על רעלים שאנחנו לא צריכים במי השתייה שלנו. הפלרה הזאת הרעלה, הפלרה הזאת הרעלה. כל מי שמכם שותה מים מקבל מנה קדושה של חומרים רעילים ומתכות רעילות. למעשה הדרך היחידה לברוח מהפלרה זה לא לקבל מים מהמוביל הארצי, דבר שהוא מאוד קשה בארץ שלנו. מאלצים אותי ואונסים אותי להשקות, להכיל ולרחוץ את הילדים שלי בפסולת תעשייתית. יעל גרמן מסוגלת היום להפסיק את ההפלרה.